טוב, אז היי חברים, אני עכשיו בבית הנטוש, רציתי להיכנס אליו, אבל אני לא רוצה. יש לי פה עכשיו, ירדנו מהסעה, אין לי כוח ללכת הביתה, אז ירדתי, אני אולי הולך אליו. הבית שלו שם למטה, אתם רואים את הסתומות? כן. עוד שנייה נפלו לפח, זה היה קשה, אוקיי? אל תצחק. ביי. לא ביי. תפרגנו בלייק בחייאת, זה סרטון ראשון שלי. כן, אין לי ערוץ פה, זה הערוץ הראשון. זה לא הרבה שניות. זה 40 שניות מצלם. אוקיי. אתה עסוק בלדבר איתי. לא. אני זרוק לך את הטלפון שלי. זרוק, אתה תקבל בעיטה. או אתה תקבל את הביתים. אתה תקבל אחת הזין שאין לך. אתה באמצע סרטון, ידפון. נכון. אוקיי. די. אז אני אחזור אליכם. אני אעשה את הסרטון השני, את החלק 2 של הסרטון, אוקיי?